הגעתם לניו יורק סיטי, רחוב ליברטי, פינת ברודווי. יש כאן מסתבר הפגנה שהיא מאוד דומה להפגנה בישראל, הפגנת האוהלים. כמה חבר'ה שמתלוננים על חוסר שוויון כלכלי, שהם מכניסים כסף אבל כל הכוח נמצא אצל מעט מדי אנשים. יש כאן הכל, ממש קרנבל אמיתי. יש כאן בחורה ערומה, מי שתספס, הנה היא, ויש פה את האנשים, יש שלטים, אוהלים מקופלים, הם מספרים שיש להם זכות להפגין ולהתאסף, אבל חסר להם הזכות להקים אוהלים או להתגונן מפני הקור. בינתיים נראה ממש כמו קרנבל של סטלנים, מאוד דומה למה שהיה לנו ברוטשילד, למרות שיש כמה אנשים שמובילים את ההתארגנות ומנסים לעשות משהו קוהרנטי ואחיד מהבליל של האג'נדות שיש כאן. הבחור שמארגן כאן כמה עניינים שדיברתי איתו מכל אומר שכבר היו כמה פגישות יש שם טיוטה שלישית של האג'נדה ושל הסטייטמנט, שיש פה כל מיני נועמים ואנשים מנסים לארגן את זה. נראה אם הדבר הזה בסוף יראה אחרת ממה שהיה לנו בישראל, ושאולי כאן יקרה משהו בסוף. נראה.